היום 8 ימים לסגירת ההר ליהודים. שם שבוע אחד ויום אחד, הרחמן מבנה המקדש להחזיר העבודה למקומה מרן הימינו אמן. או 8 ימים שהר ציון שמם, שועלים ילכו בו. כל שבוע אני מקפיד לעלות להר הבית, וכמו שאתם רואים, ההר סגור. שבוע אני לא יכול לעלות. ואף על פי כן היה חשוב לי לבוא ולהגיע דווקא לשערים. אמרתי פה תהילים, קצת למדתי. וניסיתי לחשוב הרבה על הסיבה, למה הר סגור. אפשר להגיד, יש 200 אלף ערבים על ההר, יש מורכבות, יש להם חג. אבל ניסיתי לחשוב קצת יותר לעומק. נראה בפשטות שמה שקרה זה שלפני 100 שנה, 150 שנה, שהתחילה הציונות, היה חשוב מאוד בניין הארץ. אבל עזבו את המקום הזה, המקום היקר לנו, את הלב שלנו, עזבו. וזה נכון גם לציונות, וזה נכון גם לדתיים, אני יודע, לרבנים, לרבנות. ואיננו רואות שהאויב שם את עיקר הכוח ועיקר המאמץ שלו דווקא על המקום הזה. מפה יוצאים כל המלחמות, כל המבצעים, כל הפיגועים, מפה יוצאים, מפה הם שואבים. לכן חשוב להם לבוא לפה בלילות האלה של הרמדאן, להגיע 200 אלף, 300 אלף, לעלות דגלים, לעשות כרזות. מבחינת הערבים, אנחנו קוראים להם מבצעים שומר החומות, שומר... מבחינת הערבים, תמיד יש להם שם אחד. פרעות אל-אקצה. אל-אקצה, אל-אקצה, אל-אקצה. זה נכון לפרעות תרפ"ט, וזה נכון גם לפרעות האחרונות. פרעות תרפ"ט התחילו פה בגלל הקיעות שפר בכותל, אז המופתי אז אמר שהיהודים מתחילים בכותל ורוצים לעלות להר הבית. הקדוש ברוך הוא שם את האויב הזה, שהוא שם לנו את הנקודה הזאת כל הזמן. השאלה היא למה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה? לכאורה בפשטות, מי שמעיין בתנ״ך רואה את זה כל הזמן. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, עזבתם, שכחתם את המקום. ולא ילך, לא יהיה שלום בלי זה. אולי יהיה בניין הארץ, אבל לא יהיה שלמות. לא יהיה שלום. אפשר להמשיך לדבר עוד על הלמה, אבל עדיף לדבר על הפתרון. הפתרון לכאורה מאוד פשוט. זה פשוט, זה לא ממשלה, זה לא שינוי ממשלתי, זה לא שינוי מדיני, פוליטי. השינוי העיקרי צריך לבוא מהעם. זה גם חשוב, אבל השינוי העיקרי צריך לבוא ממנו, העם הפשוטים, פשוט לדרוש את המקום, להיות אכפתים למקום. כל אחד צריך לקבל על עצמו לעלות להר הבית כפי כוחו, לפחות 3 פעמים בשנה. ואם לא יכול לעלות להר הבית, הוא לא עולה מסיבות הלכתיות, אז דרוש את המקום. אפילו שהוא בא לכותל, אבל שיבוא בשביל, לא בשביל הכותל, אלא בשביל ההר שלמעלה. שאכפת לו מהמקום, שכואב לו מהמקום, שידרוש את המקום. הדבר הטוב שיוצא מזה, שכרגע מאוד מאוד קשה להגביר אחיזה יהודית בהר הבית, ושכל פעולה קטנה שלנו להתחבר למקום, לפי הכלל של לפום צערה אגרה, היא בעיני השם מאוד יקרה, כי כל פעולה קטנה היא לא באה בקלות, צריך להילחם עליה, ככל שצריך להילחם עליה, היא פועלת יותר ויותר למעלה. וזה מה שהשם רוצה. אנחנו צריכים לעשות את שלנו, ואנחנו מחכים לעזרה שלו, לאור ממנו. בסופו של דבר, כמו שהיה בגאולת הארץ, אנחנו נעשה את ההשתדלות, ולא בגלל ההשתדלות הגאולה תבוא, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא ישמח ויצא את ההשתדלות שלנו ויקבל אותה ברצון. גם פה, שזה הסמל של המקום הזה, שמצד אחד אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו להראות, מביאים אש מלמטה, אבל בעצם האש והשכינה היא מלמעלה. בואו